בוא לפה. הנה, אבא הלך לשם. וואו! לוויתן. זה לוויתן! מה זה זה? וואו וואו וואו! וואי! איזה יפה, ג'דה! איך תפסת את זה? יופי. יואו! Вау, есть! יפה, ג'דה! Боря, подсаку не так держи. Там держи. Вот здесь держи подсаку. כמה אתה שוקל! כמה אתה שוקל? ריבסקו! כמה אתה Это שוקל? бегемот. איזה Он חמור. сорвался в подсаке. Мишеля, как это מצלמת?